שלום, אני בני מרגליות. תגידו, למה אנחנו מעדיפים להיות בחברת אנשים שמחייכים? שני הסוציולוגים האמריקאים, מיד וקולי, פיתחו גישה שקוראים לה האני במראה. על פי הגישה הזו, התינוק שנולד מפתח את הזהות שלו על פי תגובת האנשים המשמעותיים בחייו. לדוגמה, אם אמא שלו אומרת לו, וואי, איזה ילד מתוק אתה, הוא מפתח זהות של ילד מתוק. ואם אבא שלו אומר לו, אתה מעצבן, הוא מפתח זהות של ילד מעצבן. לא עולה בדעתו שאבא שלו חזר עם באסה מהעבודה, אולי נזפו בו או הורידו לו במשכורת. ההשערה שלי שהגנים האלו שאנחנו מפתחים בינקותנו נישאים אצלנו גם בבגרותנו. וכשאנחנו הולכים על המדרכה ורואים בן אדם שמחייך, אנחנו אומרים, וואי, איזה בן אדם מקסים, הוא אוהב אותנו. לא עולה בדעתנו שאולי הוא מחייך כי אולי פשוט זכה במפעל הפיס, או כי הבוס שלו קידם אותו. וזה עובד גם לצד השני. כשאנחנו רואים מישהו עם פנים חמוצות, לא עולה בדעתנו שאולי הוא דרך על נץ, או שהוא חטף מאשתו על הראש. כך או כך, בכל מקרה, אני ממליץ לכם מאוד לחייך, גם כי זה מאוד טוב לבריאות, וגם כי זה פשוט כיף. להתראות.